בסיפורי מעשיות, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים, ואנחנו עכשיו נמצאים ביום השני. ביום השני, שזה בעצם הקבצן החירש, היום השני של שבעת ימי המשתה, וזה ממשיך ככה. ביום השני של שבעת ימי המשתה, חזרו וזכרו הזוג הזה את הבטלר השני, היינו אחרי שהחיה אותם ונתן להם לחם, והיו בוכים ומתגעגעים איך לוקחים לכאן את אותו הקבצן החירש שהחיה אותנו כנראה. זאת אומרת, ביום השני של החתונה, אותם שני ילדים, מה שנקרא טרן ראין דלה מתפרשים, שזה המוחים, זאת אומרת, השכל של האדם כשהוא מגיע לנושא של החתונה, דהיינו לשלמות הדעת, השכל של האחדות, אז בעצם עכשיו הוא פוגש גם את הקבצן החירש. בתוך שהוא מתגעגעים אחריו, ואז הם שאלו איך אנחנו מוצאים את הקבצן החירש, בתוך שהוא מתגעגעים אחריו, והנה הוא בא, ואמר, הנה לי. ונפל עליהם ונשק אותם ואמר להם, אתה אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני, שתחיו חיים טובים כמוני. הקבצן החירש מברך את הזוג הזה לכבוד החתונה שיחיו חיים טובים כמוהו. כי בתחילה ברכתי אתכם בזה, בהתחלה רק ברכתי אתכם, אבל עכשיו, ואתה אני נותן לכם חיים טובים שלי במתנה גמורה לדרשה. ועכשיו אני נותן לכם את החיים הטובים שלי במתנה גמורה. ואתם סוברים שאני חירש? אין אני חירש כלל, כי בעצם בכל קבצן וקבצן יש את הסיפור שייחודי לו, ויש גם כאן את הקצנה של רבי נחמן, כי רבי נחמן קודם כל אמר, שתי דרגות נחיתות יש כאן. דרגת נחיתות ראשונה שהוא קבצן, שהוא כאילו אדם בזוי, אדם שפל, דבר שנייה, שהוא גם כן חירש, הוא אדם נחות, הוא חירש, הוא לא שומע מה מדברים איתו, כן? רבי נחמן בעצם בא לרמוז בזה, שתבין שהחכם האמיתי, ההוא שיש לו שכל באמת שיכול לעזור לך, כשאתה תראה אותו, אתה תחשוב שהוא קבצן. אם אתה תסתכל עוד טיפה פנימה, לנסות להבין אותו, אתה בכלל תחשוב שהוא חירש. אתה בכלל תחשוב שהוא עיוור, ואתה תחשוב שהוא בכלל כבד פה וכו' וכו'. וכפי שכבר הסברנו, כל הקבצנים זה בעצם קבצן אחד. יש קבצן אחד שהוא גם עיוור, הוא בו זמנית גם עיוור, גם חירש, גם כבד פה, ללא ידיים, ללא רגליים, עם חטוטרות על הגב, עם צוואר עקום. כן, זה בעצם קבצן אחד, כי כל הבחינות הן בחינה אחת. כאשר אתה מעל הזמן ואין לך שום הסתכלות בעולם, אז במילה גם אתה לא שומע את הדיבורים של העולם, במילה אתה גם כבד פה, במילה אתה גם מעל המקום, אתה מעל את וכו' וכו' וכו'. בעצם זה קבצן אחד. בכל מקרה, אז הקבצן החרש אומר להם, ואתם סוברים שאני חרש? אתם חושבים שאני חרש? למה חשבו שהוא חרש? כי הם בחרו וצעקו, אין לנו מה לאכול, אין לנו מה לאכול, והוא חרש. הוא לא התעניין במה שהם אומרים. למה, מה המהות של החרש? החרש כביכול הוא לא שומע. מה זה חרש? חרש זה מי שלא שומע. עכשיו, בן אדם בא לרבי נחמן, אומר לרבי נחמן, תקשיב, חסר לי כסף. רבי נחמן אמר לו, אתה יודע מה חסר לך באמת? חסר לך שכל, אם אתה חסר לך, לא חסר לך כסף. בן אדם אחר בא לרבי נחמן, אומר לרבי נחמן, רבי, אתה יודע, הבת שלי חולה גוססת, עומדת למות. רבי נחמן אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה תרופה, תן לי מה, תברך אותי וזה. אמר לו, אני אברך אותך שיהיה לך שכל, אם אין לך שכל, לא היה לך בעיה שהבת שלך הולכת למות. בן אדם בא, חולה, כואב לי, רע לי, קשה לי, אכלו לי, שתו לי. אומר לרבי נחמן, אני אתן לי איזה משהו, תשיע אותי. רבי נחמן אומר לו, תקשיב, חסר לך שכל. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן. כתוב, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו, אלא לפי ערך חסרון הדעת. ואפילו פרנסה, בנים, ממון, בריאות הגוף, מה שאתם רוצים, כל עבוד בעולם, כל בעל ובעל שיש לך, זה בעצם בעל שכלית, חסר לך שכל. אם היה לך שכל, אם היה לך דעת, אם היית יודע שהכל אחד, לא היה לך בעיה, חסר לך, בקודקוד חסר לך משהו, לא חסר לך בגשמי, חסר לך שכל בראש. עכשיו, ברגע שבן אדם שומע, ברגע שבן אדם מהיישוב, בן אדם נורמלי במרכאות, כן? אדם נורמלי, למה נורמלי? כי בבית המשוגעים הנורמלים נחשבים המשוגעים נחשבים לנורמלים, לכן נקרא לזה אדם נורמלי, אז בבית המשוגעים שלנו, כאשר בן אדם נורמלי שומע את רבי נחמן שאומר, תקשיב, אתה יודע, לא, אין לך פה שום בעיה גשמית, יש לך רק בעיה של שכל. בן אדם אז אומר, רגע, מה, רבי נחמן הזה הוא חירש, הוא לא שומע מה אני מדבר איתו, אני מסביר לו שחסר לי כסף.
אני מסביר לו שאני חולה, והוא אומר לי, תקשיב, חסר לך שכל, הבן אדם הזה, הקבצן הזה, הוא קבצן חירש, הוא לא שומע מה אני מדבר איתו. כל החסרונות של מה שהוא מדבר איתי, מה שאני מדבר איתו, הוא לא שומע, הוא לא מבין, כי רבי נחמן אמר, לדוגמה, אמר, אין לו לאדם לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב, כי בין כך ובין כך יבלט אמר ושבר. רבי נחמן אמר, תקשיב, אתה לא צריך להיות מוטרד אם יהיה לך או לא יהיה לך כסף, למה? כי בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר, מה זה משנה? עכשיו, כשמישהו שומע כזה דבר מרבי נחמן, אומר, הבן אדם הזה הוא דפוק, הוא עיוור, מה, הוא לא רואה איך העולם מתנהל, הוא חירש, הוא לא שומע מה קורה כאן, הוא חירש הבן אדם הזה. אז הקבצן אומר להם, אתם סוברים שאני חירש? אין אני חירש כלל. לא אני חירש, אתם החירשים. ולמה נראה לכם שאני חירש? רק שכל העולם כולו אינו עולה אצלי לכלום שישמע חיסרון שלהם. הקבצן אמר להם, תקשיבו, אתם רק חושבים שאני חירש. בעצם אני לא חירש. מה שקורה זה שכל החסרונות של העולם לא נחשב, אפילו כלום לא נחשבים אצלי. אינו עולה אצלי לכלום, אפילו כלום זה לא נחשב אצלי. ולכן אני לא שומע את כל החסרונות שלהם. ואני, תכף נבהר פה את העניין, אבל אני אוסיף עוד דבר. יש מה שרבי נחמן מביא, זכיין למשמע קליל מלעילה. זאת אומרת, הצדיקים זוכים לשמוע קולות מלמעלה. מה הכוונה, הצדיקים זוכים לשמוע קולות מלמעלה? רבי נחמן מבאר שהצדיק האמיתי, כאשר מבזים אותו, הוא יודע לקחת את כל הדיבורים של מה שביזו אותו, ולדעת מאיזה תורה שבעל פה מלובשת בתוך ה... ביזיונות שביזו אותו, והוא מקשר את זה לשורשו, ואז הוא עושה בזה כל מיני תיקונים וכל מיני עניינים וכל מיני דברים. מה זאת אומרת? מה הכוונה של העניין? הכוונה היא שבכל דבר בעולם יש בו שכל מסוים, יש בו דבר שמחיה אותו, יש בו דבר טוב שמחיה אותו. מה זאת אומרת טוב? אפילו טוב אמיתי, כן? לא מה שנקרא טוב. מה שנקרא טוב, אתה יכול להמשיך לחפש את זה עד מחר, אתה לא תמצא את זה. הטוב הזה זה לא טוב אמיתי, לכן אתה גם לא תמצא אותו. הטוב של הדבקות, הטוב של האחדות, הטוב של השתיקה, הוא נמצא בכל דבר ודבר בעולם. כמו לדוגמה, שעכשיו אנחנו לוקחים סיפור המעשיות, וזה סיפור גשמי, ומסבירים אותו באופן פנימי. עכשיו, הדבר הזה קיים בכל דבר ודבר בעולם. אלא מה? שהצדיקים, מה זה צדיקים? צדיקים זה חכמים, אלה שהם חכמים. כי הצדיק היחידי זה אלוהים, ואלוהים זה שכל. אם אתה מחובר בשכל שלך לאלוהים, אז אתה צדיק, ואם אתה לא צדיק, זה כל הסיפור כולו. והצדיקים האמיתיים זכיין למשמע קלים מלילה. הצדיקים האמיתיים זוכים לשמוע את הקולות מלמעלה. מה הכוונה לשמוע את הקולות מלמעלה? הם שומעים את מה שלא נאמר. הם שומעים את הטקסט הלא מילולי שיושב על הדיבורים של העולם. כי בעולם יש הרבה דיבורים, הרבה דיבורים מדברים פה בעולם. אבל יש מלא אירועים, גם האירועים זה סוג של דיבורים. מלא התרחשויות, אבל הצדיק שומע, כאילו קולט, כי שמיעה תלויה בלב, רבי נחמן אומר, לאו דווקא שמיעה באוזן, הכוונה שמיעה בהבנה. הוא שומע, לב מבין, לב שומע, הוא מבין את מה שקורה מאחורה, זה נקרא שומע. עכשיו, האנשים הרגילים הם חרשים. למה הם חרשים? כי הם לא שומעים את הדבר הטוב שיש בבעיות שלהם, הם לא שומעים את הבעיות, הם לא מבינים מה טוב בבעיות שיש, הם לא מבינים. הם חרשים, הם לא שומעים. עכשיו, הצדיק האמיתי, החכם האמיתי, הוא שומע את מה שטוב בבעיות. ברגע שאתה מספר לו, אתה יודע, הולכת עכשיו למלחמה עם איראן, הולכים למות, משבר כלכלי, וכל שיגעון אחר. אז הוא שומע, יש פה איזה שכל, יש פה איזה תובנה, יש פה איזה עניין, יש פה איזה משהו מסוים. והצדיק, החכם, מחיה את עצמו בשכל שיש בו אותו דבר, כי השכל מחיה, החוכמה תחיה את בעליה. עכשיו, אז הצדיק האמיתי, הוא שומע, הוא יש לו שמיעה אבסולוטית, הוא שומע בדיוק את מה שצריך לשמוע. מה השכל שיש פה בדבר הזה? אבל החרשים, מה זאת אומרת החרשים? אלה שלא שומעים את השכל שיש בכל דבר, אלה שלא מבינים מה הרובד הפנימי של המציאות, הם חושבים שאותו צדיק הוא חרש. למה חושבים שהוא חרש? כי עכשיו נגיד מספרים שקורית איזה בעיה, והוא כאילו ממשיך לחיות כרגיל, עוד אפילו נהיה שמח. רבי נחמן ברגע שסיפרו לו שהבית שלו נשרף, הוא התחיל לרקוד. היה שריפה, מלא בתים נשרפו, ורבי נחמן התחיל לרקוד. אז אנשים חשבו, הבן אדם הזה חרש, הוא כנראה לא שמע מה אמרנו לו. אנחנו אמרנו לו שהבית שלו נשרף, הוא פתאום התחיל לרקוד, הוא חרש.
אבל למה זה קרה? כי הם היו חרשים, הם לא שמעו מה שהוא שמע, הוא שמע משהו אחר, הוא בכלל שמע רובד פנימי אחר של המציאות. עכשיו, החרשים שלא שומעים את הרובד הפנימי של המציאות, הם חושבים שהצדיק הוא החרש, למרות שזה בכלל הפוך, ולכן הקבצן אומר להם, אתם חושבים שאני חרש, אני לא חרש, זה אתם החרשים, אתם חרשים, אתם לא שומעים את מה שאני שומע, ולכן אתם שומעים את החסרונות, ולכן כשאני לא שומע את החסרונות שלכם, אתם חושבים שאני חרש. למה הוא מסביר להם? הוא מסביר להם, כי כל הקולות כולם הם חסרונות, הוא אומר להם, כל הקולות שיש בעולם, כל קול, זה סוג של חיסרון, על איזה קולות מדובר? אז כמובן, קודם כל כפשוטו, הכוונה, כל מה שאנשים מדברים זה רק חסרונות. אף אחד, אף פעם, בכל העולם הזה לא אמר שטוב לו. אז זאת אומרת, יש אנשים שאומרים שמאושרים, איך זה יכול להיות? תכף נסביר את העניין. בכל מקרה אומר, כל הקולות, כל מה שיש בעולם, כל האנשים שמדברים כל הזמן, 24 שעות ביממה, כולם מקטרים. גם בן אדם שאומר לך, אל תשאל איזה אירוע טוב היה, איזה טיול טוב היה, אל תשאל זכיתי בלוטו, הוא מקטר. מקטר. תכף נסביר למה. עכשיו, אני רק יוסיף להגיד שכל הקולות הם חסרונות, ומצד האמת כל מה שיש בעולם זה נקרא קולות. רבי נחמן באחד המקומות מביא שקול זה הנושא של מוצאות הדיבור, כל הדיבור, אלוהים ברא את העולם. העולם הוא הדיבור של אלוהים, הוא הקול של אלוהים, הוא הסאונד, אלוהים יש לו מערכת הגברה, עשה סאונד, הפעיל סאונד ויצא כדור הארץ, כן? עשה עוד הגברה, יצא שמש, בסדר? עכשיו, כל הקולות הם חסרונות, מצד האמת, גם הקול של אלוהים, גם הוא חיסרון. גם אלוהים עכשיו שבורא את העולם, שמחדש אותו, מחדש בטובו, מי אמר שזה בטובו? כן, אולי זה באכזריותו, כי הוא מחדש את הסבל בכל רגע מחדש, למה בטובו? אבל בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הקולות בעולם הם חסרונות, כל הקולות. לדעת, כל פעולה, כל דבר הוא חיסרון. למה? כי אם לא חסר לך, לא היית עושה שום דבר. כל מה שבאתי לחדד פה, שכאשר רבי נחמן אמר, כל הקולות כולם הם חסרונות, בכלל זה כל הקולות. גם בחינת וו, בחינת הקול, הצינור שדרכו אלוהים משפיע שפע לעולם, גם זה חיסרון. כי אם לא חסר לאלוהים שום דבר, הוא לא בורא את העולם. בריאת העולם זה ביטוי של חיסרון, וכמו שאמרתי על הקבצן שאמר אני עיוור, מה הקבצן אמר? הקבצן אמר אני עיוור. אמרתי, הוא עיוור בפנימיות, אבל בחיצוניות הוא לא עיוור, כעובדה שהוא מדבר איתך, אם הוא מדבר, אם הוא לא, אם הוא באמת היה עיוור, אם הוא באמת כל זמן העולם לא היה עולץ לו כרף, אני יכול לדבר איתך. ואותו דבר גם פה, הקבצן הזה אומר שהוא חרש, הוא אומר כל הקולות לא רק חיצונות, אני לא שומע. אבל גם אתה מדבר איתם, עכשיו אתה בחתונה, אתה מדבר איתם. אם אתה מדבר איתם בחתונה, זאת אומרת שגם אתה שומע את החיסרון. זאת אומרת, גם הקבצן החרש, גם הוא לא באמת היה חרש. הוא היה חרש רק בפנימיות שלו, אבל בחיצוניות שלו הוא לא היה חרש. למה? מה הדוגמה? מה הוא אמר? הוא אמר, אני אתן לכם במתנה את החיים הטובים שלי. מה זאת אומרת? שהוא שמע שהחיים שלהם לא מספיק טובים. כי אם אתה לא שומע את הצעקות של העולם, אז למה אתה אומר להם אני אתן לכם חיים טובים? מה, החיים שלהם טובים? אתה, איך אתה שומע שיש פה חיסרון? אם אתה אומר להם אני אתן לכם עכשיו חיים טובים, זאת אומרת שאתה כאילו אומר שיש דבר כזה חיים לא טובים. אבל אם אצלך הכל אחד והכל טוב, אז למה אתה חושב שיש דבר כזה חיים לא טובים? כן? זאת אומרת שגם הקבצן החרש, גם הוא היה חרש רק בבחינה הפנימית. בבחינה החיצונית הוא לא היה חרש. כל האינטראקציה של העולם שלנו, זה בתוך הזמן, בתוך המקום, בצמצום. אבל בבחינה הפנימית הוא בחינת חרש. למה? ומה הוא מסביר? שכל העולם כולו אינו עולץ לכלום ששמע החיסרון שלהם. כי כל הקולות כולם הם מין חסרונות. כי כל אחד ואחד צועק על חסרונו. רבי נחמן אומר, אנשים, אם תקשיב, מה הם מדברים? מה אנשים מדברים? מה הם מדברים? סתם, תפוס שני ילדים אפילו בגן, מה הם מדברים? הוא אומר, כולם מדברים על חסרונות. כולם מדברים על מה שחסר להם. כי כל אחד ואחד צועק על חסרון. עכשיו, אנשים לא שומעים שהם צועקים. אנשים לא שומעים שהם עצמם צועקים, אבל הם צועקים. כי אם היית, אם אתה שומע, אם היית שומע מה הוא באמת אומר, מה הוא באמת מתכוון, הוא צועק. הוא אומר, רע לי, רע לי, רע לי. למה? מה זאת אומרת? איך זה יכול להיות?
מלא אלה שמקטרים שרע להם, אתה מבין שרע להם, אבל יש כאלה שאומרים שטוב להם. הוא מספר לך על תשעה, על איזה טוב היה, תראה מה קניתי, תראה מה עשיתי, הנה הוא מספר שטוב לו. למה אתה אומר שזה...